שלום כולם, כאן גיל חובב. אתם מוזמנים לחגוג איתי ועם רונה קינן ויהויכין פרידלנדר ואריאל וולף בחן בשניים ב-11 בערב את יום הולדתו ה-50 של החן וגם את השפה העברית. ואם כבר מדברים על השפה העברית, אני עושה לכם עכשיו סרט סלפי, נכון? איך אומרים סלפי בעברית? אני חידשתי את המילה עצמון. היא שלכם, תשתמשו בה. נתראה בחן.